משחק של מכבי, בוא נקרא אותם, צהוב. הלו. מה קורה, ממי? אחלה, מה? אחר המילד שלך, מה אתה רוצה לעשות? אני לא יכולה לדבר עכשיו, דקה 78, מה את לא מבינה? אוף. וואי, השופט הזה פשוט שונא אותנו, זה בגלל הדרך שלי, אם היינו בבלומפילד בטוח היינו מנצחים. רועי, שקט, אני מנסה להרים את אביתר פה. לא, איך? כמעט ניצחנו, איך? דקה 90, הוא הבטיח לנו, איך? רועי, היום היום הילד שלך, מה אתה רוצה לעשות? לא יודע, לא עכשיו. אוקיי, שלך, מה שאתה רוצה. סליחה, אבל אני צריך קצת שקט, המשחק הזה פשוט עולה לי על העצבים. אוקיי, אז לא נעשה כלום, אכפת לך. לא, רגע, מה? שלום. סתם, אתה צריך להגיד סתם. סתם, צוחקים, בואי, אוהבים אותך. מזל טוב. מזל טוב. רגע, יש לך בעיה. כן. יש לך בעיה. אני רועי. אני רועי. יש לך בעיה. אני גילמתי את ענבל, סליחה. יש לך בעיה. אל תדאגו, זה לא באמת ככה, אבל זה מצחיק, מזל טוב. תעשה לי שיטה גם. שיהיה מזל טוב, רועי, אוהבים אותך. משחק של מכבי, בוא נקרא אותם, צהוב. היום היום הילד שלך, מה אתה רוצה לעשות? לא יודע, לא עכשיו. טוב, שלך, מה שאתה רוצה. לא, רגע, מה? לא, לא רוצה. אז לא לא. רוצה להגיד. נכון, אני רוצה להגיד. משחק של מכבי, בוא נקרא אותם, צהוב עולה. הלו. מה קורה? בסדר. מחר יום הילד שלך, מה אתה רוצה לעשות? לא יודע, לא עכשיו, ממי, אני במשחק 78, מה אתה מבינה? אוף. דקה 78, דקה במשחק. מה זה משחק? ככה, גם ככה לא יראו אותי, נכון?